ערב טוב ושבוע טוב. על יהדות תימן מספרים ומספרים. הערב, ישן וחדש, מהווה יהדות תימן, בשיר, בריקוד ובעומר. אופרה חזה. יהדות תימן, גלות של 2,700 שנה, מהחורבן בית ראשון. האגדה מספרת שכאשר עמד עזרא הסופר לחזור מגלות בבל, הוא שלח איגרת ליהודי תימן, ובה כתב להם לשוב לארץ ישראל ולבנות את בית המקדש. הם סירבו בטענה שעדיין לא הגיעה את הגאולה השלמה. על כך נענשו מידי שמיים ונשארו בגלותם. ויותר מבגלויות אחרות, נשתמרה בתימן המסורת היהודית במקוריותה ובייחודה. ויש להניח שאם היה ליהודים בתימן איזה טייפ ריקורדר, היו משמרים בין השאר גם את מנגינותיו של נעים זמירות ישראל, דוד המלך. שלא לדבר על הלחנים שנוגנו בבית המקדש עם הלוויים והכהנים. מי יודע? אולי השיר הזה? Oh.
שבזי, איל שבזי, רבי שלום איל שבזי. מספרים עליו ומספרים עליו ומספרים עליו, וכאן בארץ, בבתי הספר, עוד לא מלמדים עליו. במחצית המאה ה-17, עלה והופיע מערי דרום תימן, איש פשוט וצנוע. משורר, רופא, פילוסוף, יוצר, אגדה, שבזי. אבו שולם שבזי. בן למשפחת משוררים, אשר הגיע לשלמות בתורת הפילוסופיה והקבלה. יהודים ומוסלמים כאחד ראו בו סמכות ומנהיגות. היה אורג ומזה התפרנס, כי לא רצה לעשות את תורתו קרדום לחפור בו. סיפורו האישי טרגי ואפוף מסתורים. את ביתו שם ההמית כדי שלא תלקח אל בית המלך אשר רצה לכפות עליה נישואין לבנו. על בנו הצעיר שמעון גזר מיטה מפני שהתעלל ביהודי כפר קטן, אשר לא הזמינוהו למסיבה שערכו. על אשתו אין יודעים מאומה. רבים משיריו חתומים על שם שני בניו, אבו שמעון ואבו יהודה. ובאחד מכתביו מצאנו שיר מחאה נגד הטלת מיסים כבדים על היהודים, לא בארץ, אלא בתימן שם, על ידי האימאם, המלך. רחם אני דלה, בתימן גלתה, לסבבו צרים ומס הגדילו, קנה לשם קודשך וכן תורתך, ובתי כנסיות אשר הזילו, וראה ספרים מבליחת נגנזו, עליי בני אמה גדודי כאילו, אל אל ברוך ומבורך, אצעק מעוני ודלות, כי אני גולה ומושלח, בגבולי תימן בשפלות. אבל גם בעוני של גלות, מצא היהודי בתימן דרך בה שכח מכל צרותיו, דרך להתפרקות רוחנית והתקרבות שמימית לבורא עולם. הריקוד. ריקוד לא לצלילי תזמורות מפוצצות, אלא לצלילי פח, כי מיום שחרב בית המקדש אסור לנגן על כלי נגינה, כמו שכתוב בספר תהילים, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. ויש המחמירים אף בזה ומתירים רק מחיאות כף. על הריקוד של היהודי התימני ניתן לומר רק כל עצמותיי תומרנה, השם. יש גב אלוהים ממעון קודשו ויאך כל שונא כהרף עוין הנה אדוני גם ונסוב על אנוך יש גם לחס רעב Oh.
מסורת יהדות תימן, שנשתמרה בגלות מאז בית ראשון, שווה לתחייה מחודשת גם בימינו אלה, ימי בית שלישי. על הנושא שלנו הערב, בחרנו להשמיע פזמון ישראלי אשר ינק את השראתו מן הלחן המקורי, שירו של יאיר אבי אמיר, תפילה. מים עד ים, מכאן עד שם, אני כולי תפילה. אם כך יהיה ועוד אחיה, אהיה אשר אהיה. לשיר הזה אנו מארחים את גילה בשארי. מים עד ים, מכאן עד שם, אני כולי, כולי תפילה. אם כך יהיה ועוד אחיה, אהיה אשר, אשר אהיה. קחו בשעה את הנשמה. Quiero
מים עד ים, מכאן עד שם, אני כולי, כולי תפילה. אם כך יהיה ועוד אהיה, אהיה אשר אשר אהיה, קחו בשערה את הנשמה. בשירת הקודש לא הרשה לעצמו היהודי בתימן להשתעשע ולפרוק עול, הרי נמצאה הדרך לכך במסגרת שירי רחוב, מה שנקראו שירי נשים, גנה. טקסטים שסיפרו על בעיות של בינו לבינה ובינה לבינו ובינו לבין הוריה ובין הוריה לבינו וכיוצא באלה. שבדע בק אדעי כי ירחמן, אבטח בך ואקרא לך אלי, בוא ועזור לי למצוא את אהובי. שבדע בק אדעי כי ירחמן, שבדע בק אדעי כי ירחמן, יא מירתג'י יא עדים אשן, יא מירתג'י יא עדים אשן, סלי על הגלבי אבטחן, סלי על הגלבי אבטחן, אשקי עלק גלבי אל מדלום, אשקי עלק גלבי אל מדלום.
ההומור בגלות חשוכה זו, מהו? מהו? איזה מין הומור יש ליהודי התימני, אם יש בכלל? יש. הומור מיוחד, תמים, שואב את השראתו מפסוקי התנ"ך. לדוגמה, אם מאן דהוא אומר שטות או עושה שטות, לא אומרים לו טיפש או מילת גנאי אחרת, אלא מגדירים אותו במילה בדוקה מהתורה. וחמרים, כשהכוונה ברורה מהפסוק המלא, והחמורים 1,60,000 שנאמר באחת מספירות המלאי שעשה משה רבנו לעם ישראל במדבר. גם שירו המפורסם של רבי שלום שבזי, אם ננעלו דלתי נדיבים, כתוב ברוח ההומור העדין והתמים. אם ננעלו דלתי נדיבים, לא צריך טובות, דלתי מרום לא ננעלו. Nalu imni nalu imni nalu dalte nadivim dalte maro meloni nalu
Aloni.